וזרקו את בים התיכון. מי שמשמיד יהודים צריכים לתת לו דין מוות. תורת השם, הבא להשגחה, הבא להורגך, השכם אל הורגו. צריכים עוצמה למדינת ישראל. למדינת ישראל צריכים שנה הבאה לירושלים, כמו שכל שנה אני אומר, נכנסים דרך רק שפו או דרך שער שכם. נכנסים כולם שיוכלו להיכנס דרך שער החמים, שער שכם, שער הפרחים, שער השפוט, שער היות, שער יפו, שער ציון ושער החדש לשנה הבאה לירושלים הבנויה. תודה רבה. שימו לב, כל מי שנמצא למעלה, הרחבת הכותל למטה, ממש חצי ריקה, מוזמנים לרדת, גם הנשים, גם הגברים, מוזמנים לרדת למטה, למטה, למטה. סמוך לקיר לכותל המערבי, יש המון מקום. כולם דגנים באוויר. עם ישראל חי. לצבא, לשבת, לכל כוחות הביטחון שאנחנו יודעים עליהם ולא יודעים עליהם.
שעוזרים לנו כאן לעשות הערב הגדול והמופלא הזה, למרות כל הדרום, למרות כל האיומים, אנחנו כאן. תודה רבה לכוחות הביטחון. אני שום ריבם כדף כדריך כל היום וכל הלילה. שום ריבם כדף כדריך כל היום וכל הלילה. שום ריבם כדריך כל היום וכל הלילה. שום ריבם כדריך כל היום וכל הלילה. יום ירושלים שמח ישיבת ישלט. יום ירושלים שמח ישיבת שומריה. יום ירושלים שמח ישיבת דימונה תותחים. יום ירושלים שמח ישיבת יריחות עולם. יום ירושלים שמח. אני שום ריבם כדף כדריך כל היום וכל הלילה. שום ריבם כדף כדריך כל היום וכל הלילה. שום ריבם כדריך כל היום וכל הלילה. אני שום ריבם כדריך כל היום וכל הלילה. יום ירושלים שמח בישיבת יד כאן קריאת אבא. יום ירושלים שמח. ברוך השם, תודה השם, תודה על הכל, על המדינה שלנו, על העם שלנו, על ירושלים שלנו. ברוך השם, ברוך השם, איי, לא, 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 ברוך השם, ברוך השם.
בירושלים, תקשיבו טוב. אני לא... מוכנים? שם שמחנו בפנתם עם שמואל
ברוך השם, השנה זכינו אחרי הרבה שנים להשתתפות שמעל 50-60 אלף ברשות
הקהל הקדוש, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. 55 שנה לשחרור ירושלים ואיחודה. השנה ימלאו 30 שנה להסתלקותו של יוזם ריקוד הדגלים, הרב יהודה חזני, זכר צדיק לברכה, ו-40 שנה לפטירתו של מורנו ורבינו הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה. הרב יהודה, זכרונו לברכה, היה מעמודי התווך של בית המדרש, ומשם יצא לפעילויות במסגרת גוש אמונים, בה הוא יזם את העלייה ההמונית לסבסטיה, שבית הדרך להתיישבות בשומרון ובנימין. כמו כן הקים ממאיר אינדו, שיבדל לחיים ארוכים, את ארגון שראל להבאת מתנדבים מחוץ לארץ לצבא, ועוד מגוון פעילויות ציבוריות. ריקוד הדגלים יצא ישירות ממרכז הרב בשנים הראשונות, ולאחר מכן עבר למתכונתו הנוכחית. הרוח הגדולה שהביאה את עם ישראל, יהודה, השומרון וחבל עזה, יצא מבית המדרש. הרב לוינגר, זיכרונו לברכה, חנן פורת, זיכרונו לברכה, היו מתויגים היום כחרדלים. כבר אמרנו כאן כמה פעמים שציונות דתית אמיתית היא יותר תורה, יותר עם ישראל ויותר ארץ ישראל. אם יש חס ושלום רפיון בתורה, פחות תורה, התוצאה הכרחית הוא פחות עם ישראל ופחות ארץ ישראל. לצערנו, ההתרחקות מהתורה על ידי כל מיני מתייגים למיניהם הביאה את הציונות הדתית לטשטוש נוראי, כשמיטב בניה מחזיקים ממשלה אנטי-ציונית ואנטי-דתית, ממש יקירי התנועה האסלאמית, דבר שאי אפשר היה לדמיין בעבר אפילו הקרוב. אנחנו בעיצומה של מלחמת תרבות שמטרתה לקעקע את התורה. אין אמת, אין ריבונו של עולם. ההרס הזה מחלחל עמוק לתוך הציונות הדתית, והתוצאה כאמור, פחות עם ישראל ופחות ארץ ישראל. אם חפצי חיים אנחנו, חייבים לחזור לתורה שלמה, תורת ארץ ישראל, ומתוך כך נתחזק ונחזק את עם ישראל ואת ארצנו הקדושה. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, שעושה את כל ישראל חברים מתוך דבקות בקודש ובמקדש, בהדרכת התורה. אשר קידשנו במצוותיו, אין קדושה בלי קיום מצוות וטהרה, אין דבר כזה. חזק וחזק ונתחזק בעד עמנו וערי אלוקינו. תודה למשטרת ישראל וכוחות הביטחון, במיוחד, תכף, עכשיו מחיאות כפיים, במיוחד למפקד המחוז דורון תורג'מן, מחיאות כפיים סוערות, שאפשרו במסירות את האירוע הגדול הזה. תודה לעיריית ירושלים, לסגנית ראש העיר חגית משה, הלוחמת על קיום ריקוד הדגלים ועל כל דבר שבקדושה, לסיימון פאניק ומשפחת פאניק על הסיוע לאירוע ועל השתתפותם הקבועה בריקוד הדגלים, ליהודה נפתלי וצוותו, לשלי למן, לחבריי המארגנים, בועז, אשי, יהודה שורש, יונדב הורוביץ, לקרן למורשת הכותל, במיוחד לעדן ולכל הצוות שלו. ברכות לעמותת עטרת כהנים, למתי דן, לקדמת ציון החוגגת 18 שנים לעלייתם לקרקע, ולכל מיישבי ירושלים רבתי. אנחנו מתפללים להגיע למצב של עומדים צפופים ומשתחווים רווחים.
במהרה בימינו. חברים מוכנים? אני אומר, אתם עונים. מוכנים? עבדו! אתם חלבים. עבדו! אשר! בשמחה! היי אבא, בשמחה! בואו! בואו! לפנה! אשר בשמחה, עבדו את אשר בשמחה. בואו לפנה בירננה, לפנה בירננה. עבדו את אשר בשמחה, עבדו את אשר בשמחה. עבדו את אשר בשמחה, בשמחה! על התקנים באוויר שמח! אך הבא כמה חורבים לבוא אותך בשמחה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם גולף האוויר ננה, לפן אביר ננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, כל פעם אביר נדה, לפעם אביר נדה. דידה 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 דידה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בוא לפעם אביר ננה, לפעם אביר ננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בוא לפעם אביר ננה, לפעם אביר ננה. דידה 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 דידה. עכשיו נשמע רק אתכם חזק, מוכנים? קדימה אתם, עבדו את השם.
ערב טוב לכולם, נקבל אז מכאן אל הממה את אלישע בירנבאום. ערב טוב, יום ירושלים שמח. זמן להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. לא מובן מאליו השם. תרענן שפתיי, כי יעזור לך, כי יעזור לך, ונפשי אשר בדית. תרענן שפתיי, כי יעזור לך, כי יעזור לך, ונפשי אשר בדית. Sifto te, mi lo ma dai.
כוח. שר כוח ללהקת שיר חדש. אנחנו נעשה עכשיו תפילת ערבית, ולאחר מכן נמשיך פה בריקודים. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית נרבה להשיבה פה, ולא יעיתו אדוני יושיע המלך יעננו ויום קורנו. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם השם בדבר מערי וערבים, וחוכמה בודי השערים ובדבר המשנה איתם מחליף את זה בזה ולמסעות וכוכבים משמעותם בגלל רצונו. מורים ולילה גולל לו בן חושב וחושב מבין אור, מעביר יום ומביא לילה, הוא מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני מעריב ערבים ועד עולם בית ישראל המחמת דור מצוות רוקים ומשמעותים ועד למטה. כן אדוני אלוהינו בשורבנו ובקומנו עזיח ברוקר וזמר בית עמוד עודך המצוותך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נגר יומם ולילה, ועבדך אל תסיר ממנו לעולמים. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל שכך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך יאמר ללבביך ושננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך ודרך ושומרך וגומר וכשרתם לא תעלה ידיך ושבתו טובות בין עיניך וטובתם על מזוד ביתך ובישריך. והיה אם שמוע תשמעו על מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לעבד אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבכם ובכל נפשכם, ואין הדתים את ארצכם ועידו על מגוש ואספת עד יגניך ודירו אשרה ויצריך ענת יש ובזאת כל לבנתך, ואחלת וסבעת אישה מאור לכם ונבדלו לכם וסרתם, ועבדתם אלוהים אחרים ושתחוויתם להם אדוני בכם, ועצרת השמיים אלוהים עד עבדתם על עודנת יבולה, ועבדתם מרצה טובה אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דבר האלה לבכם על נפשכם וקשרתם אותם לא דלתכם ולא דודבות בין עיניכם, לימדתם אותם את בניכם לדבר פעם בשבתך בביתך ולאותך ודרך ושומך ומלאכת אבתם על מזוזות ביתך ובישריך למעני בוימכם ובימי בניכם על האדמה שישבע אדוני לעבודכם לזאת להם כמי השמיים על הארץ, ואומר אדוני משלם אור דבר בני ישראל ואותה להם עשו להם ציצית אביכם וקדן אותם ולדם לא ציצית לכנף ותתחל את מלאכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשתם אותם ולא תטעו רוח הרי לבבכם ואין לכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי ואתם קדושים לאלוהיכם, אני היא אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לוד לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם אמת, אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל זו וגם עליהם אדוני אלוהיכם כן וגענו גם כל העריצים האלה נפרדנו מצרים ומה משמעים בו בבקשנו העושה גדולות הנחי גיר הניסים ונפלות עדים מספר סמת אבשנים בהם לא נתן למות רגלינו המדריכנו על במות אויבינו ורם גרנו גרנוצינו העושה לנו סימון גמה בפעות אותו בבתים עד נמחם המקה ואיבות הכל ברוך הוא המצרים מצוות אמו ישראל מתוכן מעולם המעביר בנת בן גזם סוהם את זונם את דמות דיבר ובנם גירותו וכו ועודו לשמור מלכותו ורצון קיבלו עליהם ושב בני ישראל לכאן ושירה בסבא בה ואמרו כולם מי כמוך בלימה אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורתי לא יוסף אלה. הלכותך רבנך בו גם לפני משה זה אליינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר כיבד אדוני את יעקב. הוא גאה לא מעט חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. השכיבנו אדוני, לא נלוי שלום ועמדנו בקינו, חיינו דוברימו שלום ופורסינו מסוגת שלומך, ותגננו בעצה טובה מלפניך, ואושינו מעט שמך, וגמדנו בסמא, לא נלוי ידעו ובנו בסי סטן מלפנינו, אומרנו, ובצלת ימיך תזרנו, כאל שומרנו ועצלנו ועתה, כי המלך אנו וחומתה, ושמור צאתנו ואינו מחיים ושלומתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, שומר עמו ישראל לעד, גדל ותקדש, שמך רבה. בעלמא דברה חירותך ואמליך מלכותך ועצמך מוגנך ויגרם ושיחה אמן וחי יכון ומכון וחדרו בית ישראל בעגלה ובזמן גריב ובימו אמן יש אמר הבא מברך לעלם ולעלמי עלמא היה התברר והשתבר והתברר ודרומה והתנשא והתעדר ודלה ודלה על שמי דקודשה בריחו לאלה מכל ברתה ושירתה תוש בחתה ונחמתה אדם ירם בעלמא ובימו אמן
יתגדל ויתקדש, שמי רבה, בעלמא דברך ירודה ואמליך מלכותה, וצמח בו גנה ויגרם ושיחה, וחיירון ומכון וחדרו בית ישראל, בעגלה וזמן קריב ואמרו אמן. שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבר ויתבר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה וריחו, לילה מכל בירתה ושירתה תושבחתה ונחמדה דמירם בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות ונבואותון לכל בית ישראל, קדם עובד ושמיה ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום באמרו אמן ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. שיר למה לא דסיין אלה הרים עין בו עזרי זרימים אדוני עושה שמיים וארץ. על ידי למות רגליך על ינון שומריך עין אלונו ולא ישן שומרי ישראל. אדוני שומריך אדוני צילך על יד ימינך יומם השמש לא יקק ויח בלילה. אדוני ישמורך מגורלי אדוני ישמור את נפשך אדוני ישמור אותך ובואך מעתה ועד עולם. גדל והתגדל שמי רבה, בעל מה דברך רודף ומיך מה רודף, אז מה בוגנה וגרם ושיחה, וחי יכון ומכון וחדור בית ישראל, בעגלה וזמן גריב, אמרו אמן. יש מי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבר ויתבר ותרומה ונשא ותדר ודבדל עד שמי דקודשה וריחו, אלא מקום ברתה ושרתה תושבחתה ונחמדה דמיר, אבל מה אבימו אמן. יש למה רבה משמע וחיים תביאים על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, לשם ייחוד קודש הבריחו שכינתה בדרכם ובדרכם. בינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו קונה עלינו, ומעשה ידינו קוננהו, ברשות מוריי ורבותיי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר היום 44 יום שהם 6 שבועות ושני ימים לעומר החמן יחזיר לנו עבודת בית המקדש למקומה במהרה בימינו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל לתת גולה לעוצר בראשית שלא עשינו כרצות ולא שמענו כשמרון בה שלא שם רגענו גם וגורלנו גורל למי שמשתחרים אלו וגורלים מלך מלכי המלכים ברור שונות השמיים ויוסד את הארץ משה וגור בשמיים שונות וגורמים הוא אלוהינו אינו אתם את מלכנו וזה לא דוקה כתוב ודעות עדיין משוות אלו וחדנאי הוא אלים השמיים על ועל הארץ ותארץ ותארץ ולכן נקבל לך אדון אלוהינו ועוד מה ובזורה להביא רגולים לארץ ועלים ככה יגון להתגן עולם ממוח שלהם חמין ובזר יגמר לבנות אליך כל השארץ יקיר בדוגו לא שבט אבל כי לך דרך קוברתי שבח הלשון וכל שלך יקר איתנו כאבי לכולם את עול מלכותיך עבדים לא חלומד כי המלכות שלך יעול מעד ימלוך ברחבו ככתוב דעותיך עדניים רובד נדמר ויהיה אדוני מלך כל הארץ ויום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. אנחנו עכשיו מתחילים ממשיכים עם הרקדן תזמורת שיר חדש אשרינו שזכינו מעל 50,000 בריקוד גלים, בשנה הבאה בירושלים הבנויה, על הר הבית בבית המקדש. כולם, כולם, כל הישיבות, כולם לעשות מעגל אחד, אחד גדול, להוריד את כל השלטים, לעשות מעגל אחד גדול כאן ברחבה, כל האולפנות גם ברחבת ריקודים של אנשים. ירושלים לא תיבנה עד שעם ישראל יחשוף עליה בתכלית החוסן. כולם מוזמנים לעשות מעגל אחד גדול, מעגל אחד גדול של כולם, כולם ביחד.
ta ta kun terachem tzion yet lechen enaki v'amoed ta ta kun terachem tzion yet lechen enaki v'amoed כי רצו עבדיה את עבריה ואת עברה יחוננו כי רצו עבדיה כולם מוזמנים לעשות מעגל אחד גדול, אחד גדול, מחבר. היי, ריבונו של עולם, תקום, תרחם ציון. אנחנו כוספים לירושלים, אנחנו אוהבים את ירושלים. תקום ותרחם ציון. היי, כי רצו עבדיך את עבדיה ואת עברה יחוננו כי רצו עבדיך את עבדיה ואת עברה יחוננו נשמע אתכם כולם חזק כי רצו תזכור
גומצתם עליו. תודיע לכל אהבתי, תהלך בקרב מחנותי, תדרוש גאולה לגלותינו, תגלה כן זקנותינו. נשמע אתכם חזק כולם, תחנה. מוי תדרוש גאולה לגלותינו, תגלה כן זקנותינו, ודור בא